שלום לכולם, איזה כיף שבאתם, איזה כיף שבאנו. בחרתי לשרשרת נשים העוצמתית הזו להזמין את ניבה, שניבה היא יזמיסטית Hmm. ומנהלת קבוצות של נטוורקינג לנשים, ואני התאהבתי מהרגע הראשון. וניבה, ספרי לנו קצת על עצמך ואיך הגעת לכל העניין הזה של תכלס נטוורקינג, תכלס נטוורקינג שעובד, זה הסלוגן שלי. שעובד, צודקת. שעובד, בדיוק. איך הגעתי לזה? מהלבד. הלבד גמר אותי, וזה מעניין שאת שואלת, כי בדיוק שבוע שעבר עשיתי גם מפגש עצמאיות גדול, פרונטלי, וסיפרתי להם באמת איך הגעתי לזה. מכירה את זה שאת יושבת מול המחשב, ובעצם את שואלת אותו, יותר נכון, אנחנו בפייסבוק, אז צוקי שואל, מה את רוצה לשתף היום, ניבה? ואני יכולה להגיד לו, תקשיב, אני לבד, אף אחד לא מעניין אותו. אם התלבשתי, אם אני עם פיג'מה, אם הצלחתי להביא לקוחות, אם עשיתי היום שיווק, אף אחד זה לא מעניין. ואז אם אני אספר לבעלי, מה בעלי יגיד לי? לך איתי שכירה, תביאי משכורת, יהיו לך תנאים סוציאליים, לא תהיי לבד, ב10 לחודש ייכנס הכסף. מה את מבלבלת לי את המוח להיות עצמאית? והלבד, החלטתי שאיזה יום אני נפגשת עם חברה, כי רוב החברות שלי עם שכירות, ואת יודעת, אין לנו על מה לדבר עם השכירות, אנחנו בעולם אחר, כי עד ששכירה תיקח יום חופש, היא צריכה לבקש את היום חופש במיוחד, היא צריכה לוודא שאף אחד מהילדים שלה לא צריך אותה באותו יום ולא מזיק אותה, ושהבוס לא יתעצבן, ואז שהיא נפגשת איתי, היא אומרת לי, יואו, את יודעת איזה בוס מעצבן יש לי? יואו, את יודעת מה יש לי על הראש? את יודעת שבשעה 4 אני צריכה לרוץ לגן? עכשיו, אני בכלל באתי כדי לשפוך את הצרות שלי כעצמאית. מה זה מעניין אותי עכשיו הבוס הזה? לא מעניין אותי. אני רוצה שתשמע שאני, משעמם לי, אני לבד, והמחשב לא מעניין אותו אם הבאתי היום לקוחות. וככה מצאתי את עצמי מחפשת עצמאיות, שיהיה לי שפה משותפת איתם. אז איזה יום נפגש עם חברה עצמאית, שנפגשנו ביום שלישי בשעה 10:30 בבית קפה בהרצליה, וסיפרתי לה שקפץ פוסט שהעליתי 3 שנים לפני זה באיזה קבוצת פייסבוק, ומישהי שאלה אותי מתי המפגש הבא. אמרתי, מפגש הבא? הסתכלתי על האתר של הפוסט, עברו 3 שנים, ואמרה לי, זה סימן. אמרתי לה, מה? אמרה לי, זה סימן מהיקום. סימן שאת צריכה להתחיל משהו. אמרתי לה, תקשיבי, אני עם סימנים לא מתווכחת. אם מגיע סימן, אני מקשיבה לסימן. ואם את פה כדי להגיד לי מה הסימן, אז אני הולכת על זה. וככה פרסמתי פוסט בפייסבוק, שבעוד שבועיים אני עושה מפגש עצמאיות, ביום שלישי בשעה 10:30, כי זה היום והשעה שנפגשתי איתה. מי רוצה להגיע? יאללה, עצמאיות, בואו ניפגש, בואו נדבר, בואו נפעיל את המוח, כי המוח מתרוקן. המוח לאט לאט נהיה דליט במוח. וככה התחלנו 8 עצמאיות, פעם בשבועיים, והעליתי פוסטים. כל הזמן העליתי פוסטים בפייסבוק, שידעו, שיעקבו, שניבה תתחיל להיות במודעות, ומפעם לפעם גדל עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, ומיקי, את יודעת אבל מה הבעיה איתה? מה הבעיה? אם מישהי ביטלה, נעלבתי. לקחתי את זה אישי כאילו היא ביטלה לי. עכשיו אני אומרת, רגע, אבל זה העסק שלה, אני לא צריכה להיעלב. ממש נעלבתי, ואז התחלתי לקטר לבעלי, הוא אומר לי, את רואה? את צריכה לחזור להיות שכירה. אמרתי לו, לא, אני לא אחזור להיות שכירה, אני אשאר עצמאית. אז ככה המשכתי, ולא ויתרתי, ולימדתי את עצמי לא לקחת את זה אישי, יאללה, נתקדם, נמשיך. בסוף הגעתי באמת ל12 עצמאיות, ואת יודעת מה הייתה עוד בעיה? מה הייתה עוד בעיה, ניבה? שום בית קפה לא רצה שנשב שם. Mm. באות עצמאיות, יושבות על כוס קפה שעתיים, לא יזמינו מעבר לזה שום דבר, ואנחנו, כל פעם שהגעתי, הגבירו לי את המוזיקה. שלא בעיה. תוכלו לדבר. בדיוק. וואו. בדיוק. ונראה לך שזה ישבור אותי? לא. לא, אבל זה מגניב אותי שאת יודעת שדברים קורים לנו ומייצרים לנו את המומנטום לדבר הבא בעצם. בדיוק, זה נתן לי את הדרייב להמשיך ולא לוותר, ואני לא אפסיק, ויאללה, בואו נמשיך. אז הלכתי וחיפשתי בית קפה אחר. ככה עברתי בערך את כל הבתי קפה בהרצליה, ולא משנה שהבית קפה היה ריק, רק אני ו12 עצמאיות, אבל הגבירו את המוזיקה כל פעם.
אז החלטתי שאני לא מוותרת, אני הולכת ופונה לעיריית הרצליה. אני רוצה חדר, חדרון. בואי, לא נסחב בחדר גדול. חדר שיכיל עד 20 כן, יש עצמאיות. לך איזה ויז'ן, כן, ותשתפו פעולה. כן, בדיוק. הוויז'ן שלי היה שאני עוזרת לעצמאיות בהרצליה לגדול עסקית. זה היה הוויז'ן. איך זה יקרה? לא יודעת, אבל כרגע זה היה הוויז'ן שהנחה אותי, עם זה התמודדתי ועם הפוסטים בפייסבוק. ובאמת פניתי, מה לא עשיתי? לקבל חדרון, פצפון כזה, פעם בשבועיים. אני אביא את הקפה, אני אביא את הכוסות, אני אביא הכל, רק תנו לנו חדר עם חנייה שיהיה קרוב, זה כדאי, אם לא, נסתדר גם. להיפגש שעתיים, כאילו, זה לא בקשה גדולה מדי, נכון? נכון. אז זה לא בקשה...